טוב. החלק הראשון הולך לעסוק ב משמעות היהודית שלנו לסוגיית עירוב פרשיות. עירוב פרשיות כשמה קני היא סוגיה שכבר מההתחלה מתחילה בבעיה. שיש לנו איזשהו טענה שיש אי סדר בפרשות. הבעיה מסתבכת כשיש לנו שתי סוגיות בעירוב פרשיות שמסבירות את עירוב פרשיות אחרת לגמרי. אני מקווה שראיתם את הסוגיה בבבא קמא. הציבור ראה את הסוגיה בבבא קמא כאשר הוא למד את עירוב פרשיות. עכשיו, בבבא קמא משמע שמי שסובר עירוב פרשיות סובר שהשבועה שמדברים עליה בפרשת על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שה, על סלמה, על כל אבדה אשר יאמר כי הוא זה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, מדברים שמה דווקא על מלווה ולא על פיקדון. על פי פשט הגמרא שמה, משמע שכל עניין שבועת מודה במקצת, זה בגלל שללווה אין יכולת לעמוד מול התובע שלו, מול המלווה, ולהכחיש את דבריו, אבל בפיקדון לעומת זה הוא מעיז ואין טעם לשבועה. על פי הסוגיה בבבא קמא, עניין שבועה שנאמר בקי הוא זה, הוא דווקא מלווה ולא פיקדון. לעומת זה, על פי הסוגיה שלנו, הסמוכים שלושה שנמצאים בפסוק עד האלוהים יבוא דבר שניהם ונקרב בעל הבית אל האלוהים, מופיע גם בהודעות והלוואות וגם בגזלות וחבלות, מופיע בכל דבר. יש סתירה, א', יש עירוב פרשיות, ב', יש סתירה מובנית על מה הולך עירוב הפרשיות, מה הוא אומר. כפי שמיד נראה, יש פה שיטת תוספות ורוב הראשונים הפשוטה, אני עוד לא נכנס לשיטת ריבה, אומר כמו הסוגיה שלנו בסנהדרין, שעירוב פרשיות הפשט שפרשת כי הוא זה ופרשת השבועה נאמרו הן במלווה הן בפיקדון, עירוב. ואילו שיטת רש"י שפרשת עירוב פרשיות נאמרה דווקא על פרשת מלווה. וכאן את שיטת רש"י הבעייתית אני רוצה להתחיל להסביר. מעבר לעניין ששיטת רש"י בעייתית בהרבה סוגיות, שיטת רש"י בעייתית מאוד בתורה. כי מה אומר רש"י? הפסוק, הפרשה אומרת, אם אפשר לפתוח אותה, כי ייתן איש, יש אפשרות שיתקרבו אולי, כי ייתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור, וגונב מבית האיש, אם ימצא הגנב ישלם שניים, אם לא ימצא הגנב ונקרב בעל הבית אל האלוהים, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו. על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שה ועל סלמה, על כל אבדה אשר יאמר כי הוא זה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, אשר ירשיון אלוהים ישלם שניים לרעהו. יש פה פרשה שעוסקת בפרשת שומרים. רש"י אומר שהפסוק הזה לא במקומו והוא שייך בכלל לפרשה אחרת. איזה פרשה? בהמשך, אחרי הרבה פסוקים באותו פרק, אם כסף תלווה את עמי, את העני מח, לא תהיה לא כנושה, לא תסימון עליו נשך. איך אפשר להגיד על תורתנו הקדושה כזה קונטרול X, קונטרול V,
גזור והדבק, עם הגזור והדבק הזה אנחנו יכולים להגיע להרבה דברים בעייתיים. איך רש"י עושה דבר כזה? כדי לנסות להבין את שיטת רש"י, תחילה אני רוצה לנתח את הפשט של הפרשה בכלים שלנו, ואני מבקש שאם אפשר שכולם יפתחו תנ"ך או חומש, מי שיכול לפתוח ונראה את הדברים. יש פה פרשה של שומרים. בפרשת שומרים נאמר פרשה מאוד מאוד פשוטה, כי תני של רעהו כסף או כלים לשמור וגונב מבית האיש, טוען שנגנב. יש פה התחלת ברור, אם יימצא הגנב ישלם שניים, אם לא יימצא, יש לנו פה בעיה שאנחנו לא יודעים מה היה האמת. גם צריך לזכור שברוב המקרים גם המפקיד לא יודע מהי האמת, כי הוא נתן את את החפץ לשומר, ונקרב בעל הבית אל האלוהים. המציאות של נקרב בעל הבית אל האלוהים נמצאת בכל הדתות כמעט, ודווקא העובדה שמשתמשים בכלים אלוהיים, אני אומר פה אלוהים חול, בדיני ממונות של התורה, בדינים של התורה, היא מצומצמת מאוד ביחס לדתות אחרות, הן במזרח הקדום והן בנצרות ובאסלאם. הסיבה לכך, אם אפשר ללמוד על התורה, שהשימוש בשיפוט של אלוקים מצומצם בתורה, היא כתובה בדברי הרמח"ל, אשר מסביר למעשה בעקבות הארי, שכדי לאפשר חופש פעולה וחופש בחירה, הקדוש ברוך הוא מצמצם את נוכחותו כביכול בעולם, ומאפשר לעולם לפעול, א', להיות גשמי, לפעול, לעשות טוב ולפעול רק כדי לאפשר את חופש הבחירה, כדי שהשכר לא יהיה נמה דקיסופה, מי שמכיר את הרמח"ל, ועל כן לא יהיה לכם חסד, ועל כן הקדוש ברוך הוא לא מתערב ישירות בכל מעשה עוול, כי אחרת לא הייתה משמעות לחופש הבחירה שלנו. השימוש המצומצם שיש באלוקים בבתי הדין זה השבועה, ששם בא בן אדם ואומר, אני אומר את הדברים, הקדוש ברוך הוא עדי, או שאני אומר, כמו שהקדוש ברוך הוא קיים, כך הדברים שלי אמת. ועל פי חז"ל ועל פי גדולינו, כשהקדוש ברוך הוא מזמינים אותו להיות עד, או כשאומרים כמו שהשם קיים כך דבריי אמיתיים, הקדוש ברוך הוא נכנס לעניין ובסופו של דבר מטפל בעניין, ופורענות יורדת לפחות על ראשו של מי שנשבע בשמו של השם לשקר, אם לא למעלה מזה, לפעמים גם על השאר. נמשיך הלאה. אם לא שלח ידו ממלכת רעהו, עכשיו באה התורה ועושה הרחבה. מה זה אומר הרחבה? סיפרתי לכם על שומר שנתן כסף או כלים לשמור, אדם שנתן כסף או כלים לשומר לשמור. עכשיו נאמר על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שה, על סלמה, על כל העבדה אשר יומרקיעו זה. יש פה אמירה, מה שאמרתי הוא לא רק בסיפור הזה, הוא רחב יותר. אבל כאן יש שתי אפשרויות איך להסביר את ההרחבה הזאת.
יש אפשרות לבוא ולהסביר שהרחבה היא על כל דברי פשע שבהם יאמר כי הוא זה, מיד נראה מה זה כי הוא זה, על כל דברי הפשע עושים את אותו דבר, לא רק על שומר שטוען גנב, אלא על כל דברי פשע, כל מקום שיש לנו ספקות שבהם יאמר כי הוא זה, מיד נראה מה זה כי הוא זה. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה לבוא להגיד שהרחבה היא יותר מצומצמת, לא על כל הפשעים שבעולם, אלא לפני כן מה דיברנו, כי ייתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור. מה אומרת הרחבה? על כל דברי פשע, לא רק על כסף או כלים, על שור, על סה, על סלמה, על כל מיני דברים, גם בהם, אם הם יופקדו אצל שומר, אז גם בהם תהיה שבועה. כלומר, יש לנו פה שתי אפשרויות איך להרחיב. הרחבה מצומצמת רק לחפצים, והרחבה להרחבה היא רחבה יותר, שהיא מדברת על כל הפשעים. עוד משהו במסגרת הפסוק הזה, אשר יאמר כי הוא זה. בביטוי אשר יאמר כי הוא זה, יש לנו חיבור ויש לנו ניתוק. יש לנו התייחסות ויש לנו כפירה. מה זה אשר יאמר כי הוא זה? קודם כל אני מתייחס למה שאמרת כי הוא, אבל מהצד השני אני אומר זה לא הוא אלא זה. הביטוי כי הוא זה, זה ביטוי שאומר מצד אחד אני מתייחס במשהו למה שאתה אומר, מצד שני אני לא מסכים עם מה שאתה אומר. אנחנו נראה שבאמת חז"ל הבינו מכאן את עניין מודה במקצת, שאני מתייחס, אני לא אומר לאדם, אני לא יודע מה אתה מדבר, אני אומר כי הוא זה. ועוד משהו שלמדו במודה במקצת כי הוא זה, למדו הלכה שהיא ממש נלמדת מהפשט, שקוראים לה הודאה ממין הטענה. יש לנו כלל, טענו חיטים והודה לו בסעורים פטור. למה? כי זה לא כי הוא זה, למה אני אומר? אומרת הגמרא, מה שטענו לא הודה לו, מה שהודה לו לא טענו, אין התייחסות, אין קרבה בין הדברים. עד כאן רבותיי, העניין של הרחבת הפרשה. מי רבי חייא בר יוסף שסובר עירוב פרשיות, סובר על פי הפשט שהייתה הרחבה רחבה, והפרשה הזאת נוגעת לא רק לשומרים אלא לכל מקום שיש התייחסות של הנתבע וקישורו לדברי התובע. ואדרבה, יהיה מי שיגיד שבשומרים, עצם העובדה שאני אומר שהייתי שומר לך, שלך, כבר יש התייחסות, יש מפגש. אבל שאני בא ואומר, הלווית לי ואתה טוען, לווית ממני ואתה טוען, לא לוויתי, אין שום התייחסות, ולכן בהלוואה, כדי שנגיד שתהיה התייחסות, כדי שיהיה כי הוא זה, מה אנחנו צריכים? הודעה במקצת. אבל בשומרים לא צריך את זה, כי עצם העובדה שאני מודה ששמרתי עבורך, זה עצמו יוצר את ההתייחסות. עכשיו, כל זה סביר לפי שיטת תוספות של ערבוב. עוד מעט נראה שגם תוספות עצמו מתפצל, יש את רבינו תם ויש את ריבה, אבל זה לא טוב לפי שיטת רש"י, שבא ואומר הפסוק הזה לא הורחב לשום מקום, אלא מה? הוא לא שייך לפה בכלל,
אז אני אומר, כל ניתוחי הפשט טובים לשיטות הראשונים הקלאסיות. הם לא טובות, הם לא טובים לשיטת רש"י. מה זה שאתה לוקח פסוק ממקום אחד ולוקח אותו למקום אחר? וכאן צריך לראות משהו שלכאורה מעצים את השאלה ברש"י. ואיר את ההערה הזאת רב אלחנן בשיעור שלנו, הערה מאוד חשובה. נניח שלשיטת רש"י הפסוק הזה שייך לפרשת מלווה ולא לפיקדון. מלווה ופיקדון הם לא סתם פרשות קרובות, בכמה מובנים הם פרשות הכי רחוקות שבעולם. למה? הם פרשות מנוגדות. כל עניין השומרים והפיקדון, כן, אתה צריך להחזיר, לא צריך להחזיר, זה פרשה של דיני ממונות קלאסיים. אבל פרשת עם כסף תלווה את עמי שנמצאת שם במקום נפרד, היא לא סתם נמצאת במקום נפרד, היא ההפך הגמור מכל פרשה של דיני ממונות. היא ההפך הגמור מדיני הממונות הכי טבעיים והכי אנושיים בעולם. היא כיסוח של דיני ממונות. מה אומר חוק יסוד ראשון של דיני ממונות של הקפיטליזם? כסף שווה כסף, זמן שווה כסף. על כן, מה עושים באופן הכי טבעי? כמו שאני מזכיר בית, אז אם אני מלווה כסף, מה השוק לוקח באופן טבעי? ריבית. מה אומרת התורה? לא, אתה לא שם עליו נשך. עוד דבר, דיני ממונות הכללים באים איך לדאוג לאדם לשמור על ממונו, איך להיות נושה, איך לדאוג שהממון יחזר אליי. איזה אמצעי למשל יש להיות נושה ולדאוג שהממון יחזור אליי? יש שטר. מה עוד יש שם בפרשה? שזה עוד לפני שטרות כנראה. משכון. אם חבול תחמול צלמת רעך. זה האמצעי שלנו. המשכנתא המפורסמת. אתה לא משלם, יקחו לך את הבית. מה אומרת התורה? אפילו אם אתה לוקח משכון, מה האמצעי? נניח כסות לילה. צמיחה, בלילה. מתי הבן אדם צריך אותה? בלילה, איך תלחיץ אותו? תיקח לו את זה בלילה, מה אומרת ההלכה? תחזיר. כל הפרשה פה היא פרשה שהיא מנוגדת לפרשת דיני ממונות. והנה יש לנו פה בפסוק שעוסק בדין שמירה קלאסי, והוא דווקא שייך לדין שאיננו דין ממונות, להלוואה. איך אפשר להסביר את זה? אני חושב שאי אפשר להסביר, ודיברתי על זה עם שיעור א' גם כן, עם השיעור, אחד השיעורי א', אי אפשר להסביר את שיטת רש"י בלי להסביר את כלל שיטתו לתורה, ואת בכלל את מקומה של התורה בהוויית עולמנו מול ביקורת המקרא, ביקורת חז"ל. כי במושכל ראשון הסיפור הזה הרי יוצר לנו נוגדנים. אנחנו דעתיים, אנחנו סלחנים, אבל אני ראיתי שבאנשים שלפעמים, תמיד, איך אומרים, יש להם קונפליקטים עם התורה. אני ראיתי גם בישיבה באיזה אנרגיות שליליות הם הגיבו לעניין של עירוב פרשיות, ובמיוחד לשיטת רש"י. ואני רוצה במובן הזה לעשות שיר אהבה לרש"י. רגע, אתה עוסק,
אתה עוסק בכמה הנחות יסוד על רש"י. קודם כל, שרש"י היה בעל מחקר. ומה הכוונה? אני מנסה להניח את מה, אני מנסה לנתח את מה שאומר יהודה. רש"י היה בעל מחקר, וקודם כל, מה שאומרת התורה זה דבר אחד. מה שאמרו חז"ל בתורה זה דבר אחר, שהוא לא נוגע ולא פוגש. זה לא אותה תורה, זה לא חלק מאותה תורה. ב', אנחנו יוצאים מתוך נקודת מוצא, שאיך אומרים, רש"י אמר דבר, ואנחנו לפעמים את אומרת שהוא לא מאמין בו. כי למה? כי התורה, כי הגמרא אמרה, נזכור שבסנהדרין הוא דווקא מכניס את עצמו לדוחק בעניין הזה. לבוא להגיד, לטפול את כל הדברים האלה על רש"י, בגלל השאלה, את אומרת, רש"י בוודאי למד כמו שאתה אומר את זה מהגמרא, זה ברור. סביר להניח שהוא לא היה לומד את זה אחרת. אבל אחרי שהוא למד את זה מהגמרא, הוא מיקם את זה בתפיסת העולם שלו, ותפיסת העולם של רש"י, לפי דעתי, יכולה להכיל באבוע את, היא יכולה להכיל באבוע, המוקד הוא להגמרא, אבל שיטת רש"י יכולה להכיל באבוע את הפרשנות הזאת בתורה, וגם להתפעל ממנה. אני אגיד שפתאום שמו פסוק, בוא נגדיר את זה שהבעל מחבר של התורה, אם משתמש בלשון מחקרית, לא היה עובר בגרות בחיבור, או כפי שבלשון קצת סינית כינה קסוטו את השיטה הזאת בביקורת המקרא, שיטת האורך המשוגע, שהיו כל מיני כתבים עם משמעות שכתבו כל מיני אנשים חכמים, אבל יום אחד הגיעו כל מיני פפירוסים לאיזה בן אדם כמובן, אחד, שכנראה לא היה אינטלקטואל מרשים, והוא צירף את הכתבים האלה עם כן הבחנה, בלי הבחנה וכולי. לדחוף פסוק אחד ששייך לכאן, כשהוא שייך לפסוק אחר, זה, בוא נגדיר את זה, בתור אחד שפעם בדק בגרויות, התפרנס מזה פעם, אני אומר, לא הייתי מעביר דבר כזה בחיים. רגע, אתה שואל, שאלת מה מקור המתח, עוד לא נתתי הסבר. רגע, אני רק, אבל יש עוד שאלה. האם לאנשים לא ברור למה זה לא טבעי כל כך הדבר הזה? אני רוצה כדי לחדד, לשאול לשאלה. כן. ובכן, א', בכללית, גם שם צריך לשאול את השאלה הזאת, ואני רציתי, אמרתי שאני הולך לעשות בשאלת כלל התורה ויחסו של רש"י לתורה, מה שלוש פעם, הקשר בין שלוש פעמים בשנה, ירא כל זכורך, לבין לא תבשל גדי בחלב אמו. אבל כאן השאלה היא עוד יותר חריפה. שם אתה יכול להגיד, היה בלגניסט, צירף רשימת מכולת. שלוש פעמים בשנה, לא תבשל גדי בחלב אמו, שעטנז, לא יודע מה, אתה, כי אתה מצרף. אבל בפשט, אתה רואה שיש דברים שונים שזה רשימת מכולת. כאן הסיפור הרבה יותר חמור. כאן הסיפור הוא שיש פסוק שבתמימות, לא יודע, בתמימותי, אם לא הייתי יודע את הפרשה, אני קצת ציני עכשיו, אם לא הייתי יודע את הפרשה הזאת של עירוב פרשיות, גוואלד, הייתי אומר שהיא עוסקת במלווה, כי יש פה אפשרות להתבלבל, וזה בהחלט אותה קושייה שאתה אומר, אבל היא יותר חמורה כאן. כי כאן יש לנו טעות גדולה. בחיים לא הייתי אומר ששלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך ולא תבשל גדי בחלב אמו, זה אותו דבר. אני יכול גם לדרוש את כל הכישורים שעושים מזה. כאן זה ממש מרב סניגרי לבוא להגיד את הסיפור הזה. אני אומר, זו אותה שאלה, ואני אציג את מה שאומר הרב ישי.
אומר הרב ישר, רגע, רק שאלת, כן. הוא מציף בפנינו את העובדה שלמעשה בכל התורה, וזו שאלה שבאמת שאלו חכמי ביקורת המקרא, כל התורה זה בלגן אחד גדול, הרבה פעמים יש לנו עירובים, אני אומר את זה בלשוני. תצעק רק. יש הבדל תרבי בתורה בין פרשייה סיפורית ופרשייה דינית. פרשיות דיניות מראש בחלקם עוסקות דינים. לשאול על פרשייה שעוסקת דינית, כמו לשאול על משנה שמשנה... מקבל את מה שאתה אומר. זה לא קשור. לוקחים את זה, גוברים את זה פרשייה אחת ומגבירים את זה פרשייה אחרת. איפה מגבירים את הדבר? זה כבר שאלה אחרת. זה מה שאני שואל. אני אומר, רש"י יצא של דיון המדרש, השאלה שלי על רש"י היא שאלה הרבה יותר בסיסית, רבינו. היא שאלה איך פתאום שמים באמצע פרשה של שומרים סיפור שבכלל לא שייך להם, לא רלוונטי להם. בדברים האלה אני מעלה פה איזושהי שאלה, ואני רוצה לעשות מזה עוד פעם עוד מעט בהמשך שיר הלל לרש"י ולתורה. כן. אני דווקא אהבתי רש"י וגמרא כפשט ובאופן פשוט. אם באמת נושא א' ששומרים, נושא ב' זה הלוואה, באמת זה הזוי, לקח פסוק הלוואה, אז אם אתם שומרים. אבל השאלה מה הנושא? הנושא הראשון, בעיקר זה אדם כופר בחפץ שהוא קיבל מהזולת, כאשר בעיקר עוסקים בשומרים. אבל בין היתר גם מדברים על הבידה למשל, וגם על ההלוואה. בנושא השני זה יחס לעניים, שבתוך יחס לעניים עוסקים בהלוואה. ולכן אני חושב שזה נכון, המקום הנכון לדבר על כפירה, חפץ שקיבלת מהשני, זה לא ביחס לעניים, זה בחלק הקודם של הפרשה. אז קוראים לזה פרשת שומרים, בגלל שבעיקר עוסקים בנו שומרים, אבל... אומר רבי יעקב, אם אני אאתר את מה שאתה אומר, זה מצוין, לא הייתי עושה מזה, אני חושב שצריך להוסיף לזאת. כמה דברים... בדיוק, רק רגע, אבל אומר פה רבי, וזה למעשה מה שרציתי, התחלתי בדברי רבי אלחנן ורציתי להגיד, אומר דברים, לא, זה באמת, הלכתם בכיוון מאוד דומה. שאל רבי אלחנן, הרי זה פרשות שהן לכאורה הפוכות, וכאן הוא אומר, הביאו את זה כאן, כי כאן זה פרשת דיני ממונות, ולעיתים קורה שפרשת הלוואות, אתה עשית טובה והסיפור הזה מסתבך וכופרים בך, ואז זה חוזר ונכנס לדיני ממונות. אז בהחלט נכון שזה המקום הטבעי. זה לא הפוך, זה בדיוק הכיוון ההפוך, אבל שיש טובה. שומר חינם, הוא חייר. הכל כישורים. נפלא, נפלא וטוב. אני מודה שאני עכשיו עומד משתאה. מה אני מתכוון? אני חשבתי שאם יש פה אמצע פרשת שומרים ופתאום זה לא, יש פה פסוק בלי שום אזכור לעניין שלא עוסק בפרשת שומרים, בכלל לא, או פתאום בהלוואה אחר כך חוזרים לפרשת שומרים, הוא איזה משהו שמעורר איזושהי תהייה. אני שומע פה קולות, זה קשור, זה טובה וזה טובה וזה, זאת אומרת, זה בזה שלא הזכרנו שזה לא פרשת שומרים אלא פרשת הלוואה, זה עובר בשלום. בעיניי, אני אומר, לא, וכאן רב יעקב הודה לי, שפשוטו של מקרא, לא הייתי עושה מזה. זה שההלכה לא מתיימר להיות פשוטו של מקרא. הרב רם. הרב רם. הרב רם. אוקיי, רגע. אבל... אני אגיד במילים אחרות את מה שהרבן אומר, עצם זה שאתה קורא לזה בכלל מלווה, זה כי אתה לומד אשר לומר כי הוא זה, ולא ממציא שזה קשור למלווה, ואז נכנסת השאלה, קצת יותר מגרוע, אתה תיקח את הפשט לא ברמה של מדרש הרבה,
נפלא. רגע, רבותיי. את הדברים האלה, הרב רם, ואני מוכרח להגיד, אמר את זה בצורה קיצונית. שנייה, רבותיי. אני שמח שאם כן אין יותר בעיה, כי אני יש פה שאני כבר... מה אמרתי שאין בעיה? רק רגע. זה לא אמרתי אין בעיה, אפשר להגיד מה קורה. רק שנייה. הכל נפלא, הכל נחמד. להגיד, אני חוזר לשאלה. רבותיי. אני אוכל שנייה רגע לרכז את הדוגמה. זה בגלל שאני לקחתי לך... רק שנייה. אם אני מבין נכון, רגע, אני רוצה לעשות פה סדר בבלגן שנעשה פה. אם אני מבין נכון, יש פה גישה שאומרת, אין בעיה בפשט. זה בסדר, זה פשוט, זה קשור, זה בג'נב יש דבר. רק רגע. יש גישה שאומרת, הרב רב, מה אתה מבלבל לי? בחילה, אני מקצין מה שאתה אומר, את המוח בענייני פשט. יש דרש, והדרש עובד בכלים שלא... שואל רב אלחנן שאלה, ואולי בגלל שלמדנו ביחד, זאת אומרת, כמה פעמים מצאנו שיש פשט שאומר דבר מאוד מאוד ברור, אומרים, לא, תוריד, תחתוך, ותגיד שמה שכתוב פה לא רלוונטי, והסיפור פה ניתוח כזה רדיקלי. יש להם יותר גרועים, רק ש... רק שנייה, היא גופה, רק רגע, אני רוצה שנייה לזה, אני רוצה לדבר. שנייה, אני כבר רואה שאני מעביר שוב כללי גם בשבוע הבא. רבותיי, אני עוד התחלתי, חשבתי... ואומר הרב שמואלי, אם אני מבין נכון, זה דבר שכיח, זה דבר מצוי, שדרש סותר פשט, ואנחנו לא צריכים בכלל, אני ממשיך את מה שאומר רב שמואל, אבל לא מסכים איתו כמובן, לא צריכים בכלל לעשות מזה, זה שאלה חריגה, איך באמת העין הפך להיות ממון, ואיך, כי יש איזה מושג כזה שקוראים לו דרש. רבני, במשפט אחד קצר, אני חושב שהגישה, וזה נחמה לייבוביץ' עשתה את זה, להעמיס את תורה שבעל פה את הדרשה, שזה הפשט, היא אפולוגטית, היא לא מתחילה, היא מתסכלת. זה מתחיל עוד במלבים, אין לי שום בעיה, אני לא בא, אבל לבוא להגיד, בצורה חופשית, שיש מושג, שנייה, אני רוצה משהו להגיד, זאת אומרת, לבוא להגיד, בעולם ההלכה אין מקום לפשט, הדרש עובד בכלים שהם בכלל לא פשט, זה איזה מערכת של שפה אחרת שרמוזה בין השורות, גם במחיר נוח מאוד של להפוך דברים, זה דבר שקשה לי, ולעניות דעתי, גם המושג פשט וגם המושג דרש הוא מושג שלא מבינים אותו. את הגישה הזאת שמעתי
קרובה לה מרב שלמה פישר, שטען שזו שפה אחרת שאיננה נוגעת בכלל הפשט, ומכיוון שאנחנו לא יודעים את הקודים, זה היה איזה קודים, לא יודע מה, מאיפה חז"ל ידעו את זה, שאינם קשורים לשפה, לכתיבה, לדברים, מכיוון שאנחנו לא יודעים את הקודים, אין לנו בכלל מה לעשות. למדן המופלם הזה, הרב רם, רק שנייה, אני רוצה... אני חולק עליו. יפה, הרב רם, רק שנייה, אבל אני יכול... אני רוצה רגע להגיד איזה משהו ברצף, ואחר כך באמת אתן מקום. הרב רם אומר, אני מסכים עם רב שלמה פישר, שהדרש הוא משהו שאיננו נוגע בכלל הפשט, רק אני כן חושב שאני יכול להבין את השפה הזאת, או לנסות, או בטוח. בסדר. ואני מוכרח להגיד שאם, לפחות מבחינתי, אם אני לא אצליח באופן אמיתי לשמוע הלכות מתוך התורה בדרך שיש לה common sense, והיא לא איזה שפה מיוחדת תורנית, אלא בדרך אנושית, אני אגיד או, וככה אמרו את זה חלק מגדולי ישראל, או שלמעשה השפה הזאת ניתנה למשה מסיני, או שההלכות האלה והדרשות האלה עצמם ניתנו למשה מסיני. ואני אישית שחיפשתי בחז"ל ועשיתי על זה עבודה, כתבתי את זה בגולות, זאת אומרת, לא מצאתי שהשפה הזאת ניתנה למשה מסיני, ולא מצאתי שעל הדרשות ניתנו למשה מסיני, וכנראה יש איזו קריאה שבני אדם רציניים, בני אדם חכמים, בני אדם עמוקים, קוראים, ומתוך הדברים כתובים. הרב רם, אני אנסה להסביר כל מיני דברים בהקשר שלנו היית אומר היום, אבל יכול להיות שאני לא יודע איך פיגול עובד, אבל אם יש משהו שהתורה כותבת X ובאים ואומרים Y, או שבאים חז"ל ואומרים מסיבות שאני לא מבין למה, אני גם צריך לשאול אותך, אז הרב רם מבין למה הפסוק הזה, כלומר חייב להיות. הרב רם, תוריד את הכיפה, תוריד את הציצית, ואני מבקש ממך שיעור, ואני אקשיב מבחינתו, איך בתור בן אדם אמיתי, קוצקאי, שפינוזיסטי, לא יודע מה, אתה קורא שהפסוק הזה לא שייך לפרשת שומרים, לא יכול להיות שייך לפרשת שומרים, אלא שייך לפרשת כסף תלווה תמי, אבל גם לא לפרשת שעטנז או פרשת זה. אני רוצה לשמוע איך אתה רואה את זה בקריאה שלך, בדרכך הרוחנית בעניין הזה. כן. יפה. אז הייתם אומרים שגם לשומר שהוא נשבע על הכל, יש בזה בוידי במיקצה, לא מיקצה של הסכום, אלא מיקצה שתומר להתמר. שהוא היה שומר. שיטת ריבה, שיטת ריבה ושיטת רבנו תם. בסדר, מה הבעיה? אוקיי, יפה, אני עכשיו יודע שאין בעיה. יפה. אוקיי, לא שאני אומר דבר כזה. אני בהחלט מסכים עם הכיוון הזה. אני חושב... למה לא היית אומר? אני הייתי אומר, אשריך הרב רם, אני לא זכיתי למדרגות האלה,
אבל אני רוצה קצת למתק את שיטת רש"י בכיוון שבהחלט אמר הרב שמואל, בכיוון שאחרי שאתה עושה פרשנות של אשר יאמר כי הוא זה, ומשום מה אתה מחליט שזה לא רלוונטי לשומרים, כי אני חושב... אוקיי, רגע, הרב רבו, אבל אתה חוזר לשיטת ריבה שמערבת. אני רוצה שתסביר לי למה את השיטה שאומרת שזה לא רלוונטי לשומרים, על זה אני מדבר. רש"י אמר הרב רם, מה שאתה בא ואומר, אני אסביר, מה שאומר הרב רם זה דבר... איך מדרשי ההלכה הם עומק הפשט? רבותיי, אוקיי, עכשיו אני אנצח. מה שאומר הרב רם, שיש פה בחינות, הוא לא רוצה להשתמש במושג הזה כנראה של הרב ברויר, שבבחינה של סוג הטענה, של סיפור הטענה, כולה, יש פסוק אשר יאמר כי הוא זה, והפסוק הזה רלוונטי, הן בשומרים, הן במלווה. רק הפרשנות, מהו הסיפור של כי הוא זה, היא שונה. בשומרים לא צריכים דווקא הודעה במקצת כדי שיהיה כי הוא זה. שכדי שיהיה קונטקט, וזה מה שאמרתי מקודם, את שיטת הקונטקט. הדבר הזה נחמד מאוד, הוא רק מחייב אותנו, ואני אומר, ואני לא שולל אותו, הוא מחייב אותנו לעשות דרשות לא רק בתורה, אלא גם ברש"י, שאומר דברים שעל פי פשוטם קצת אחרים בעניין הזה, שאומר הפסוק הזה איננו בכלל, ומשמע שהוא מדבר על כל הפסוק, על כל דבר פשע בדבר הזה. אבל אני רוצה, בעקבות מה שאומרים הרב רם, מה שאומר הרב שמואל, וכן בעקבות העובדה שאני רואה בזה קושייה, לנסות למתק בכלל את כל ההתייחסות שלה, כי המכנה המשותף לכולנו אחרי כל הדברים האלה, יש שאלה בסיסית אחת, דחילק, אי אפשר, הבנו, יש בחינה כזאת ובחינה כזאת, אי אפשר היה לכתוב את זה כמו בן אדם, אי אפשר היה לכתוב את זה בצורה מסודרת יותר. הרי יש לנו כתבים דתיים, כתבים משפטיים שקדמו לתורה אפילו, הם כתובים הרבה יותר ברור, הרבה יותר מסודר, אין בהם מקום לטעויות כאלה מרכזיות. אפשר היה לכתוב משהו מסוים בהלווה, משהו מסוים בשומרים. כל פרשת שומרים שמה, יש שם שני סיפורים צמודים שחז"ל דרשו, אחד בשומר חינם, אחד בשומר שכר, וזה עדיין יוצר שם ערפל, אי אפשר היה לכתוב את זה נורמלי. וכאן אני רוצה לעסוק במדיניות גדולה של רש"י, שאם מה שאנחנו קוראים נורמלי זה משהו לוגי, משפטי, מסודר, דבר המאפשר לנו בקלות יחסית להסיק מסקנות משפטיות, היסטוריות, אמוניות, אז שיטת רש"י, שהטקסט של התורה הוא טקסט לא נורמלי, הוא טקסט לא, הוא כתיבה לא ברמה. אם זו המטרה, אם המטרה שלנו זה להסיק מסקנות אמוניות, דיניות, אם התורה היא אוסף של מידע, אז בתור כזה אני חוזר ואומר, התורה לא, תורתנו הקדושה לא כתובה כמו שצריך. והסיבה המרכזית, ואני אתן לעניין הזה דוגמה גם בתחום הסיפורי, ההיסטורי, רש"י עושה שימוש חופשי בעוד גזור והדבק בפרשנות שלו לתורה. מה? אין מוקדם ומאוחר בתורה?
וגם כאן חוזרת השאלה על רש"י, אם אין מוקדם, למה לא, אי אפשר היה לערוך, אי אפשר היה לסדר? ככל הנראה, ואני רוצה לעלות בשביל להסביר את זה, עוד בעיה שיש בשיטת רש"י כמפרש בתורה. כידוע אומר רש"י שהוא כיוון לפשוטו של מקרא. מה? עכשיו, אבל רש"י, כמו שאתה אומר, לא שיטתי בעניין הזה. גם לעתים הפשט הראשוני שלו הוא פשט, ולעתים הפשט הראשוני שלו הוא דרש, וכבר נשברו הרבה קולמוסים להגיד למה רש"י במקום אחד מעדיף כיוון כזה, במקום כיוון כזה. וכאן יש לעניין הזה, לפי דעתי, גישה מאוד מאוד ברורה. רש"י, למרות קרבתו לגרמניה, לא היה יקר. אני אסביר את זה. לא סתם ביקורת המקרא נולדה בגרמניה, כי יקה מעוניין במסקנות, בפאנצ'ליין ובסדר. התורה, הזכרתי כמה פעמים, כתובה בדרך אחרת, למטרה אחרת, למטרה שבה זקוקים לפשט וזקוקים לדרש. התורה באה כדי לקרב, כדי לחנך, כדי לנקות, כדי לטהר. אם אשתמש בלשון מחקרית, התורה היא סוג ספרות שלא, ששייך לסוג ספרות שקוראים לו אפוס מכונן, אוסף של סיפורים ומסרים שיוצר זהות לאומית, שיותר זהות רוחנית. אפוס זה א', פ', ו', ס', אבל דייק יהודי גדול וחכם שאמר שבתוך הז'אנר הגדול הזה של סיפורים, כמו כועס חכמנו, כמו להבדיל עלילות גילגמש, כמו שנעת החיתי, כמו כל מיני שמות, בתוך זה בולטת התורה לא בתור אפוס, אלא בפי, אלא אתוס, בתף, שעניינו סיפורים מלמדי חוכמה ומוסר, אתיקה מכונן. ולכן התורה הרבה פעמים בנויה, חוזרת על עצמה, כי כבר הוכחנו הרבה פעמים שבנויה כמו כל חינוך במעגלים קונצנטריים. אומרים את הדבר פעם אחת בצורה כללית, כדי שהדבר יתחיל לפמפן ויתחיל לחדור לאנשים. ואחר כך, אחרי שאנשים יתבשלו בזה יותר, מספרים את אותו דבר ומריצים את אותה מלאכות, את אותה פרשייה, באופן רחב יותר ומפורט יותר. רואים את זה בנאומים של משה, רואים את זה בתורה שניתנת כפור ובו, כשבע מצוות בני נוח, כחוק משפט במראה, כעשרת הדיברות וכפרשת אלה המשפטים שהיא חלק ממעמד הר סיני. והתורה הולכת ומסתעפת ומתפרטת, כי אנחנו מחנכים. ובתור שכזה, בגלל שאנחנו עוסקים לא בלוגיקה, לא בלוגיה, אלא בפסיכולוגיה, בתור שכזה, הקפיצות ולעיתים האסוציאציות והאגדות לא רק שהן אפשריות, אלא הן חיוניות. הדרש הוא שיטת קריאה מאוד קיימת במין האנושי כולו ובצדק רב. התורה נקראת שירה, כך זה אחד הפירושים בפרשת האזינו, וכך למדו חז"ל, שהתורה נקראת שירה, וכשאנחנו קוראים ספרות, וכשאנחנו קוראים שירה, אנחנו רגישים לניואנסים, ניואנסים נוסח, מה שאלה הרב רם ואלה הרב שמואל, אם כי הוא זה, מה הוא רלוונטי בפרשת שומרים, ומה רלוונטי בפרשת
סליחה, מה רלוונטי בפרשת פיקדון ומה רלוונטי בפרשת מלווה. וכשאנחנו לומדים ספרות, כמו שאנחנו עוסקים בשימושים בצבעים, בדימויים, בלשון אופן ללשון, אנחנו מזהים את הניגוד הבולט בין פרשת שומרים, פרשת דיני ממונות, לפרשת מלווה, ובגלל הניגודים האלה מתחילים דיאלוג. והכפירה זה בהחלט נקודת מפגש שבין פרשת שומרים ופרשת מלווה. פרשת מלווה התחילה בעשייה טובה שהיא הסתבכה, ופרשת שומרים התחילה בתור עניין עסקי שהסתבך. ושומר חינם, העיר פה הרב ישי, שומר חינם הוא באמת לא דבר עסקי, הוא גם כן סוג של טובה. ועל כן רש"י למען המטרה הזאת סובל במרכאות את אין מוקדם ומאוחר בתורה, ועל כן רש"י שואל את עצמו שאלה, מה הדבר הנכון והאותנטי לפרש בכל פסוק ופסוק. וגם המושג פשט, הוא צריך לדעת, הוא מושג מאוד מאוד גמיש. אלה שמגדירים את הפשט כמושג נורא נורא ברור, לא שמים לב ללשון הזו פשט. הלשון פשט היא מלשון פשוט. פשוט זה גם ראשוני, אבל גם מתפשט. זה מתפשט. נהרה נהרה, אמרו חז"ל, ופשטי. הפשט זה מה שאנחנו פושטים מתוך התורה, מתפשטים מתוך התורה. ועל כן, בין פשט לדרש, אני חושב שאין איזה קו שבר המפריד ביניהם. אלא יש המון המון גוונים, ואנחנו רואים את זה בשיטת רש"י, שהפשט עובר לדרש והדרש עובר לפשט וכולי. והשאלה היא פה שאלה של האזנה גם בספרות. מרצה למשפטים שינתח טקסט ספרותי באוניברסיטה יואף מיד מהחוג לספרות, ומרצה לספרות שינתח טקסט משפטי בפקולטה למשפטים יואף מיידית מהפקולטה למשפטים. היה בן אדם אחד שהחליט שהוא יקרא משפטים כמו ספרות, והוא בישל לנו פדיחות ועסק שעד היום אנחנו עוד אוכלים אותה. הוא היה קצת מגלומן, קראו לו אהרון ברק. זה הסיפור של זה כנראה יורד, שומעים אותי עוד? זה הסיפור של שיטת רש"י בעניין הזה. ועל כן צודקים כולם בזה שהם אומרים שיש פה איזה דיאלוג שמתנהל בין שתי פרשות, ובדיאלוג הזה, ויש פה פסוקים שיכולים להשתמע לשתי פרשות. ומה שעשיתי עכשיו זה להגיד שבקריאה משפטית, כי ממשפט אנחנו רוצים את העיקר, חזות הכל, זה תכלס למעשה. שוב, ספר משפטים לא היה כותב ככה את החוקים שלו, למרות ההצדקות ששמענו מהרב ישי, מהרב שמואל ומהרב רם. אבל ברגע שאנחנו מדברים על משהו שמביע לנו ערכים, הסיפור אחר. הרב ישי, אתה רוצה להגיב? רק תדבר בקול או שקח את המיקרופון. אמרת פה דברים יפים שאני לא רואה אתם לגמרי סופרים את הדיון שהיה, אבל מבחינת הדיון, כמו שיש פספוס בקריאת הפשט, הכן דיני של הפרשייה. כשאנחנו אומרים אשר יאמר כי הוא זה, זה לא דיני הבאות, זה לא דיני הבאות, זה דיני הודעות. גם שומר, אדם אמר, מסרתי חפץ ולא נעלמו לי לשמור. אומר השומר, לא היו דברים מעולם, זה חוזר ליסוד דיני הודעות לפי כולם. רק מתן סוף של הסיפור, נתת לי לשמור, הבא וכו' וכו'. גם בשומרים יש את העניין, אם היה סיפור, צריך הודעה. הפרשייה נקראת באופן פשוט של עצמה דינית, אפשר להבין אותה לגמרי.
מה גורם לחריגה מכתיב ברש"י? רבא שטוען, אין אדם מאיס פניו בפני בעל חובו. רש"י טוען, אשר יאמר כאילו זה איזה אותנטי דרך רבא להלוואה. ומה קורה בהלוואה? שם יש חנותים שעשית לי טובה. ולכן רש"י יוצא דרך הדרשנות לשאלת דרשנים. עכשיו קורא של עצמו, ולמד לי כניסי לדבור. המדרש יוצא לדבור, וכמה שכך הוא גם פותר את עצמו. אני חושב שאתה אומר משהו מאוד קרוב למה שאומר הרב רב ומה שאנחנו, מה שאמר אל חנן, שכי הוא זה, זה מפגש. בשומרים המפגש הוא בעצם ההודעה שהיה בינינו סיפור ודיל משותף. במילווה המפגש הוא הודעה במקצת. גם כשמורה סיפור של שומרים, מה מתחיל את הסיפור? מה היה בין מלמד חלה? אבל זה לא תוך חבלות והודעות והבאות, אתה מדבר על הסוף. זאת אומרת, בתוך סיפור יש נקודת התחלה, שנקודת סוף. איך אתה מגדיר משהו כיסלות? כשאנחנו מגדירים דיכוטומית בין הודעות והבאות ויסלות לחבלות, כאשר שניהם יכולים להתחיל מאותה סיטואציה. אבל הסיום של הטענות של המשונה, בזה אני מסכים איתך שהדרש הוא פשט, הוא קריאה של... ולכן ברגע שהסיפור נמצא על ידי הדרש, הדרש מודל הוא מספר הדרש, אבל הפשט נמצא על ידי הדרש. אני מכנה את הדרש קריאה ספרותית, קריאה של שירה. כל קריאה של שירה, מי שלמד שירה, מי שקרא שירה, יודע שלמעשה אנחנו דורשים אותה, וזוהי למעשה יכולה להיות כוונת המשורר. המאמר הזה בגבולות א'. נכון. אוקיי, אנחנו נעצור כאן כאשר בדיוק סיימנו חצי. תכננתי שהשעה עכשיו תהיה 12:45, אבל היא לא. אז נמשיך בשבוע הבא.